אוקיי, שלום אנשים, כאן צ'ילי. היום אנחנו בעוד פרק של ספידרנים למשחקים חינוכיים. אוקיי, אוקיי, היום בפרק אנחנו הולכים לשחק במשחק הזה, משחק שלא שיחקתי מעולם. אני ראיתי אותו עכשיו, כאילו, לא, אני לא יודע אם חודש וזה, אבל... עשור רגע לפני שמתחילים, אז טוב, יאללה, בוא נתחיל. ראיתי רגע איך משחקים, אבל עכשיו בוא נעשה ספידרנים. אבל פעם ראשונה שאני באמת משחק בזה. אומר לכם, מבטיח לכם. אוקיי, 3, 4 ו-3. יאללה, בחירת דמות. אוקיי, יאללה. אני הייתי יכול לבחור את הראשונה למה עשיתי את כל הזה. כלי כתיבה. אוקיי. תיגב, חבילת עתים, יומן. אוקיי. מהר, מהר, מהר. אני... תיגב, מה אני עושה? אני פשוט... קופץ? מה? מה אני, מה הולך פה? מה? משחק מאוד מוזר, מה? לייצר יותר ממה שאתה אמור להגיד את זה לצור. לא, מה יש לי? מה אני טיפש? מה הולך פה? מה זה המשחק המשוגע הזה? מלא, אני כבר 50 שניות לתוך המשחק. לא, אוי, שכחתי. לא הייתי על הסימן שאלה הזה. לא. אני יכול לעוף? מה זה? אוי, בטעות. יומן. יפה. לא מספריים, זה בטעות, אני לא בכוונה. אוקיי, יאללה, נמשיך. במשחק הזה זה לא להגיע למקום ראשון, כי אין לי מושג, זה פעם ראשונה שאני במשחק הזה. בדרך כלל לא עושים ספידרנים על דבר ראשון, כי זה קש, שולחן עץ ומתנה, אוקיי. נו, בדיוק. לא, הם לוקחים לי. אבל הבעיה שאני לא רואה, מה הוא צריך? לא! לא, דעת, לא! מראה, לפחות 31 נקרא מוצר ישראלי, מה? תיקון רכב? מה? אני נראה לי הולכת להיות פה נכשל. וואו, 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 וואו. כיסה קש. וואה, אני אף באוויר, וואה, אימא, מה זה? זה הסרטון, לא, שכחתי את הכיסא. זה הספידרן, זה הכיסא. זה הספידרן הכי מוזר שעשיתי בעולם, כאילו, מלא. כשאני מומחה בספידרן, לא נורא שתי כוכבים, אני מצידי, הכל בסדר. מוצר החשמל, יאללה, ריר. וואי, וואי, מקרה, אני יכול... קפוץ ממש למעלה. אני יכול לעשות גם ככה. הופ. לא, אני לא צריך את המקרר. אני כן צריך, לא משנה. איזה... אכסן. וואו, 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 וואו. וואו, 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 אני יף. אני חושב שני שטיש, יותר רגיוני, כן. וואו, מה קורה פה? מה קורה פה? זה המשחק הכי משוגע שנתקלתי בו. הופ, הופ. מגדילים. וואו. נראה לא אספתי את מה שאני צריך בכלל. וואי, איזה קולות אני שומע. לא, שכחתי את העכבר. לפחות זה ישראלי. מתי יש מעברירים ישראליים? לפעמים זה נראה שכאילו... אני מעדיף את העכבר, אני מצטער. לפעמים זה נראה כאילו זה... איך קוראים לזה? שכחתי. שהמוצרים הם חלק מהרקע, אז אי אפשר להבדיל. אופס, מהתחלה. אוקיי, אני עדיין לא מכיר את המשחק, אז כאילו, מה אתם מנסים לעשות ממנו ספיד רן? טוב.
הפ הפ טבע כדאי. לא, מצנם שלי. המצנם שלי. ישראלי. גדילים. לא ידעתי זה מה שכאילו, אתה יכול להיות 35 בשביל לקרוא ישראלי, כאילו, אני יכול להביא הכל מסין וזה, לקרוא מוצר ישראלי. וואו, הייתי צריך לקרוא, למה זה, כל הזמן אני חושב שאני לא צריך. עכבר מחשב, כן, עכבר מחשב, מצנם ומנורה. אני צריך להתרכז. אוקיי, מנורה אני צריך. זה מרגיש כמו סופר, אבל זה חנות מוצרי חשמל. כן, יש מצנם! עכבר מחשב. אוקיי, עכבר צריך להיות לבוא. צריך להיות מוכן לזה. אבל איך אכלתי? הייתי קונה מוצר אחר. יש דיסקון כי זה ישראלי, כאילו בכלל מיוצר בחול הכל, אבל כאילו ישראלי בטח. יש, יאללה, מהר מהר מהר. זה לקח לי קצת זמן, אני 6 דקות על המשחק הזה, לא שמתי לב, הייתי מרוכז. מפרשת צבע, ברזמבט מטאטא. אני יחסית למשחקים, שכחתי את המטאטה. יחסית למשחקים האחרים שהיו, אני פחות התחברתי. מה קרה פה? יאללה. וואו, איזה קול, פטיש מסמר, מבצע מהר. אבל זה שזה מהיר, זה הורס את המשחק. למרות שאני עושה ספינרן, אבל אני לא שם לב איזה מוצר אני לוקח. זה מה שהם צריכים. זה הורס את הקונספט של המשחק, לא? משפיע. מה? איך? מי אמר לכם שזה משפיע על איכות הסביבה? טוב, אני לא מומחה כמו היוצרים, אבל... לא, לא, לא! הופ. לא, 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 לא. לא, מסכן הילד. מה זה? אשכרה סקינים. אוי, לא, למה קניתי סקינים? אני צריך לעשות איזה ספיד רן. מהר, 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 חייב להשלים הכל. וואי, זה משחק מייגע. לא אהבתי יותר חול שאני לא אצליח את הספידר, אני כבר אומר. למה לקחתי את הזה מעץ? זה הכי פושטי. מההתחלה לא הצלחתי לקחת. כל פעם שאני זה, אני אעשה מההתחלה, אוקיי? יאללה. חייב להתרכז, פחות לקפוץ. כי מה זה עושה? טוב, אני חייב. הנה. יופי, יש לי את זה. לא, יש טפטפת. הצלחתי. לא, לא לקחתי את השאלה. לא, לא. טפטפת, קניתי טפטפת, למרות שאני לא צריך את זה. די, אני שמעתי את הפטיש מהר, מבצע מהר, וואי, חזק. אז זול, סט פטיש ומסמרים ב10 שקלים, הלוואי שזה היה במציאות. סתם, אני לא יודע כמה זה עולה, כמה קילו... אני, אין לי מושג, מה, אתם רוצים שאני אאמר פה? מקדחה, שאני צריך זה רק מקדחה, מקדחה, הנה, יש פה מקדחה, אני לא לוקחת, יש פה רק טפטפות בחנות הזאת. ישראל,
ויש, יש, סיימתי. לא! לא, למה זה פגע בה? לא, למה הלכתי שוב לחדות? לא. אני, את האמת, כבר אני על 9 דקות ואני עוצר. די, זה לא משחק לספידרן. משחק נוראי. והגיע. טוב. בוא, לסיום, אני הולך, וואה, מוזיקה שגעת אותי. הולך לקנות פה את כל החנות פשוט. כאילו, מה אכפת לי? הנה, אני משוויץ לכם עם הסקינים שלי. למה אני לא יכול? אוקיי, קיצור, יאללה, להתראות. אוקיי, ביי ביי, תעשו סע.